זה היה הסיפור ששמעתי מחיילת אחת במשרדי ביום שישי. אם זה לא היה אמת, אחים יקרים, אני לא הייתי מעיז לספר לכם את זה כאן ברבים. החיילת הזאת קוראים לה בת אל. היא גרה ברחוב אל כבד 26 ירושלים. יש לי את הטלפון שלה בכיס. העתקתי מילה במילה מה שהיא סיפרה לי. דיברתי עם הראשון לציון, הרב הראשי לישראל. הוא אמר לי, אני מבקש ממך לספר את זה ברדיו. שאנשים ידעו מה קורה לאדם, שיהיה ראש ממשלה, שיהיה נשיא המדינה, אם הוא עובר על דת ישראל. החיילת הזאת סיפרה לי, אני הייתי המום. יש לי את הכתובת שלה ואת הטלפון שלה. מי שמסופק שיבוא אליי, אני מוכן להפגיש אותו איתה. החיילת הזאת בת אל, שירתה בירושלים, יש מחנה גדול באמצע העיר בגאולה, מחנה שנלר בירושלים. החיילת הזאת משרתת עד היום בשנלר. היא ועוד חמישה חיילים, חייל אחד בשם רונן, חייל אחד בשם אורי ועוד שלושה חיילים. הם שירתו במחנה שנלר השנה, והיא סיפרה לי בעצמה, היא באה אצלי לעשות תשובה, לעשות תיקון, על זה שהורידה את הנשמה של בן גוריון. ראש ממשלת ישראל, נמל בן גוריון, שדרות בן גוריון, מה עושים איתו בשמיים? וזה אמת. אם לא היה אמת, לא הייתי מספר לכם. הרב הראשי ביקש ממני לספר את זה ברדיו, ואני אספר את זה. אולי פרס יחזור בתשובה. בקיצור, החיילת הזאת בת אל, מרחוב אל כבד 26 ירושלים, סיפרה לי. לילה אחת היה משעמם לחיילים. הם החליטו להוריד נשמות. אמרו, בואו נסתלבט על מישהו, נוריד נשמה של מישהו. נשמה של מי נוריד? בן גוריון. בקיצור, היו שישה חיילים במשרד בשנלר. שמו אצבעות, עשו מה שצריך, אמרו, דוד בן גוריון, תרד, רוצים לראיין אותך. בקיצור, בן גוריון ירד. הוא ירד בתחילת הערב, ואמר לחיילים, בגלל שהצרחתם אותי לרדת, ירדתי ממקומי בעולם השני, בעולם הבא, אני לא אוכל לחזור למקומי עד האור הראשון של הבוקר. והיא סיפרה לי, החיילת הזאת, שכך היה. באור הראשון של הבוקר, שראתה קצת אור, הכוס התרוממה לבד, תשמעו טוב, התרוממה לבד, התפוצצה על יד כולם, ובן גוריון חזר לבסיסו. בקיצור, רבותיי היקרים, השאלה הראשונה ששאלו את בן גוריון, קודם כל בן גוריון אמר להם שאף אחד לא יזוז במקומו עד הבוקר, בגלל שהטריחו אותו. שאלו את דוד בן גוריון, היכן אתה נמצא? בן גוריון ענה להם, אני נמצא, תשמעו טוב, אחים יקרים. בן גוריון אמר להם, אני נמצא בבור מלא צועה רותחת, בית שימוש רותח, כף הקלע הגרוע ביותר, זה אפילו לא גיהינם עוד. דנים אותו יום יום בתוך צועה רותחת, על שיחתיא את הנוער, על שיחתיא את הרבים. ראש ממשלת ישראל, דנים אותו בתוך צועה רותחת. כששמע איזה חייל בשם אורי, יש לי תלמיד בישיבה, חבר של אורי, אז הוא צחק, אמר, איזה שטויות אלה? בן גוריון הקפיד עליו וכתב לבד על השולחן, למה הוא צוחק? תבוא כללה על אורי שצחק. אורי התחיל לרעות, הקצין הזה התחיל לרעות. החיילת סיפרה לי שאורי התחיל לבכות מפחד. הוא אמר, תבוא כללה על אורי. היא ביקשה מבן גוריון סליחה, היא אומרת, אנחנו מבקשים סליחה בשם אורי, תסלח לו. בן גוריון אמר להם, אני לא יכול לבטל את הכללה, אני נשלט, שולט בי השטן בעצמו, ורק הקדוש ברוך הוא בלבד יכול להוציא את הכללה מאורי. אחרי זה, חייל בשם רונן, אני אומר את השמות של החיילים בשנלר, אפשר לבדוק את זה. חייל בשם רונן שאל את בן גוריון, אמר לו שהוא צריך ללכת להתפנות, לצאת לשירותים. בן גוריון אמר לו, אני מסכים שתצא לשירותים בתנאי אחד, לבד. החייל יצא לבד, הם שמעו התפוצצות, הוא נפל על הרצפה, איבד את ההכרה, העיניים שלו נפחו על השום בחוץ, בלי הכרה. החיילת סיפרה לי בעצמה, היא רצה לרונן, ראתה אותו בלי הכרה, נתנה לו סתירות, הוא התעורר, מה קרה? אומר, פתחתי את הדלת של שירותים, בן גוריון היה שם. ראה אותו! ראה אותו! גם כשהיה צריך להיגלות בעולם הזה, בתוך צועה! בן גוריון!
אחרי זה, בפחד ובהלה רצו החיילים לחדר. שאלו את דוד בן גוריון, למה הוא התעלף רונן? מה אתה מפחיד כל כך? הוא כתב להם על השולחן, איבדתי צלם אנוש. כל הדברים האלה אני הולך לספר אותם ברדיו. עם החיילים שהורידו ודיברו עם בן גוריון וראו אותו. אחים יקרים, העולם לא הפקר. הגמרא אומרת כמה מקומות, כל המלעיג על דברי חכמים דנים אותו בצוערות תחת. הזוהר אומר שיש מחלקה לפני גיהינם של צוערות תחת. למה לחכות, לחכות לכזה סבל, לכאלה ייסורים? יש לי גיס בירושלים שיהיה בריא, הרב ניסן כהן. וגיסי הזה, הוא לא ידע שאסור. עם עוד שלושה בחורים הורידו את הנשמה של חיים נחמן ביאליק בחדר, בפנימיה. והם שאלו את ביאליק, אמרו לביאליק, אנחנו רוצים לתקן את הנשמה שלך. ביאליק אמר להם, אתם עוד קטנים לתקן נשמות. אחרי זה אמרו לביאליק, מה עושים איתך בשמיים? ביאליק כתב להם, דנו אותו 49 שנים, כף הקלע, הכנות לגיהינם. בגלל ש-49 פעמים בגד באשתו, על כל בגידה שנה כף הקלע. כשאני סיפרתי את הסיפור הזה בסמינר שלי, רבותיי, אחים יקרים, זה אמת. השני קיבוצניקים חילונים שיודעים להוריד נשמות באמצע ההרצאה שלי, אתם יודעים מה עשו? רצו לחדר שלהם במלון, בנוף ערד, באמצע הסמינר, הורידו את הנשמה של ביאליק בחדר, צ'יק צ'ק. אמרו ביאליק, תגיד את האמת, היו מבועלים. הרב יגן למטה בהרצאה אומר שדנו אותך 49 שנים על בגידות, מה יהיה איתנו? זה נכון? ביאליק כתב להם במלון באמצע ההרצאה שלי, זה נכון? אבל תגידו לרב יגן שברוך השם סוף סוף גמרתי עם כף הקלע וסוף סוף זכיתי להיכנס לגיהינם. אחים יקרים, בחורצ'יק עקשן אחד אומר לי, אני לא מאמין בנשמות, תוריד לי אחד כאן. אמרתי, מי מכם הוריד נשמות ודיבר איתם? קמו שתי חיילים מקיבוץ של יגאל אלון, פה גנוזר. שתי חיילים קמו ואמרו, חילונים, אמרו, אנחנו לא דתיים, לא מכירים את הרב יגן. אנחנו הורדנו את הנשמה של יגאל אלון, סגן ראש הממשלה. כנראה שאין פרוטקציה בשמיים. אותם חברים של יגאל אלון, שאלו את יגאל אלון, תגיד לנו, מה עושים איתך בשמיים? הם סיפרו את זה על יד 500 איש, וזה מוקלט בקסטות. אז אמר להם יגאל אלון, דנו אותי 25 שנים כף הקלע, הכנות לגיהינם, בגלל שהחטיתי את הנוער בארץ. החטא את הנוער, חוטא ומחטיא את הרבים.